אוחזים פרק ג' סעיף ב'. כבר גמרנו את סעיף א', שם דיברנו על הצניעות, הצניעות והבושת. ולמען יראו, ולמען תהיה יראתו על פניכם, לבלתי תפתעו ומול חזור את הבושה. לפחד מהקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, יראת הרוממות, להרגיש כמה אנחנו קטנים מפני הקדוש ברוך הוא, זה יעזור לנו הרבה מאוד. שיביתי השם לנגיד תמיד, וכל הזמן להרגיש שהקדוש ברוך הוא מולנו. שיביתי השם לנגיד תמיד כי מימיני בעלי מות. ב' אין הולכים בחוקות עובדי כוכבים ולא מדמים בהם. עכשיו הוא מדבר בעיקר, כאן נדבר על הלבוש, מה אנחנו עושים כמו הגוי, יש לנו הרבה בעיות. יש לנו הרבה בעיות. תאריך גוי, אנחנו משתמשים בתאריך גוי. זו שאלה חשובה. מספרים לבד. מה? מספרים. לא מספרים לבד, אנחנו הולכים לפי התאריך הגוי. יש שתי שאלות בזה. א', יש כאן שאלה, כתוב החודש הזה לכם הוא ראש חודשים, ולא חודש, התאריך צריך ללכת לפי התאריך העברי, לא לפי יותר רגועי. ב', למה אין כאן השאלה שבכל כתב בטלפון, הרי זה על שמות של אלילים. לפחות החודש השלישי שלהם זה על שם עבודה זרה. אמנם היום זה אין כבר עבודה זרה כזאת. כוכב. זה לא כוכב, זה אליל. הכוכב הזה, בגלל שהוא אדום, הם קוראים לו אליל המלחמה. בטח יש עוד דברים שאני לא יודע, שמות או גם סנדה, מנדה, זה גם לא פשוט. כי זה הכל לפי עבודה זרה שהיה להם. עבודה זרה של השמש, עבודה זרה של הירח, הכל זה סימו של עבודה זרה. זה בעיה לא פשוטה. עכשיו השאלה, פה מדבר בעיקר על הבגדים. משה פיינשטיין מתייחס לבגדים שלנו, אנחנו החלפנו את הבגדים. הבגדים של אבותינו היה כמו חנות, כמו התימנים. אתה ראית בטח את הרבי אמנון יצחק. כן. זה הבגד האורגינלי היהודי שהיה פעם. לא רק של היהודים, של כל העמים היה ככה. ממוקדון, המוקדונים התחילו עם מכנסיים. וזה עבר להיות בכל העולם, כי זה נעים יותר לבוש ככה. כן. השאלה אם מותר לנו לבוש מכנסיים, או צריך לבוש את המלבוש כמו שרב אמנון יצחק. משה פיינשטיין אמר, זה לא מלבוש דווקא מיוחד לגויים, זה מלבוש קלאסי לכולם. ולכן מותר לנו לבוש אפילו מיל קצר אירופאי. חזון איש לא אהב את זה, חזון איש רצה שנלבש מיל ארוך שנהיה שנים. זה דבר אחד. דבר שני, הוא רצה גם שיהיה לנו זקן, אפילו הכי קטן, שיהיה עיקר צורה של... עיקר להיות שונה מהגוי, כי הגוי מס... מתגלח. כן, הגוי מתגלח. והחתם סופר חשש לעוד שאלה. אולי זה נקרא אישה, מלבוש אישה. אז ההונגרים היו משאירים שפם. אפילו אלה שהיו מתגלחים, היו משאירים שפם כדי שזה לא יהיה כמו אישה. אז זו עוד שאלה. יש כאן גם הנקודה הזאת. על התאריך יש בעיה של החודש הזה לכם. על התגלחת של הפנים יש שאלה של לא יגבש. על הבלורית יש בעיה גם של שחס וגאווה. אלה שמגלים שיער גדול. אז יש דומה לגויים וגם שחס וגאווה קוראים לזה, זו גם שאלה של חסה בתפילין. חסה בתפילין זה לא כבר הגיוני, זה חלק מהגוף. כמו שנזיר זה לא חסיסה. אז פה, עכשיו נלמד קצת את הדברים האלה. עיקר, שחס וגאווה הם. מה שגם הזכרנו, עוד דבר, הספורט. המנצח של הספורט מקבל גביע. מה זה היה גביע? זה היה גביע שהיה מנצח יין לאליל שהקיל בזכותו נצח. וגם האולימפיאדה זה בא מהאולימפוס, זאת אומרת, אם אתה יש מהאולימפוס. אף עוד בשיום זה לא עבודה זרה, אני לא יודע, אני גם אסור לזה, זה עדיין אסור לעשות מה שהם עושים.
בגוג שפני, על אונייה שמתחילה לסלוע בדרך. אתה יודע שכשאונייה חדשה יוצאת לים, מה הם עושים? כשורים. שמו שפני, למה? בגלל שאליל הים ישמור עליו. שופכים יין של אליל הים כדי שישמור עליו. אתה יודע מזה? מי שעובר פעם ראשונה את הקו המשווה, המלאכים שופכים על המים, גם כן לעבודה זרה. ניסוך, ניסוך מים ניסוך. יש כמו עידן כזה שמישהו הולך בדרך, שופכים על האוטו שלו מים. ראיתי את זה כבר. אני לא יודע, אני לא מכיר את המנהג הזה, אבל בים, אני יודע בוודאות, גם אחד שעובר את קו המשווה, את האקוואדור, אקוואטור, מי שעובר שופכים על המים, פעם ראשונה מי ששופר. כן. כן. זה כי גם כן, כאילו שהאליל הים ישמור עליו. אף פעם שהיום כבר, זה שטויות, אנשים יודעים שזה שטויות, אבל כתוב בהלכה שכל מה שקשור לעבודה זרה זה בעיה. אותו דבר, החלליות, הסטלייט, יש להם שמות של אליל השמש, אם אתה יודע. שצריך לצאת. קוראים לזה כל מיני שמות של עבודה זרה, המיתולוגיה היוונית. יש גם נותנים שמות, כוחות כשיש... כוכבים ש... הכוכבים שיש שמות לעבודה זרה להם. כל הכוכבים יש להם שמות עבודה זרה. הכוכבי הלכת שמסביב לשמש, כולם זה שמות של עבודה זרה, אני חושב. למי שיש לו שם גוי, אפשר לקחת שם יהודי ו... כן, הכי טוב זה להחליט את זה לשם יהודי. גם פה יש בעיה, אבותינו שנגלו ממצרים, חז"ל אמרו לי שלושה דברים שלא שינו, לא שינו שבעם ושלם ומבושם. אז רואים משם שזה עניין גדול ללבוש בגד יהודי, לדבר בעברית. היהודים, כואב לי הלב, היידיש, אין לזה שום קדושה, זו שפה גויית. נכון ששינינו קצת כדי שזה לא יהיה בדיוק עם הגויים. אבל מה קדושה בשפה כזו של עמלק? לכאורה שלא שינו לשונם. היידיש זה לשם זה. אלה שחושבים שהם צדיקים, שהם מדברים יידיש, כי זה יותר מזכיר להם, לא ציונית. אבל זה בשפה של עמלק. מה הצלה של הדברים האלה? מה הצלחתם פה? מה הרווחתם את כל העניין הזה? לא הבנתי. אז בואו נחשב קצת בפנים. עד עכשיו דיברנו על נושאים שקשורים לדבר הזה, עכשיו אנחנו צריכים ללמוד מה שכתוב, מה שקורה כאן. אין הולכים בחוקות עובדי כוכבים ולא מתאמים להם. לא במלבוש ולא בשיער וכיוצא בהם. גם כתוב, לא לבנות בתים. יש לי בעיה, אני מצטער שיש לי, אני, אתם רואים מה שאני לובש? מעיל שחור. כן. אני מצטער על זה, אני לא רוצה את זה. אבל אני לא יכול לשים, לא משיג מעיל בצבע אחר. כשהייתי מזמין אצל חייל, הייתי תמיד מזמין בצבע אחר. כחול כהה, דארק, אבל לא בלק. כן. למה? פעם היום שחור? שחור, אני אגיד לכם, פעם הייתי בעיר עתיקה. כן. ניגשה אליי גויה ושאלה, Hope, where is the church? יואו. היא שאלה אותי, כומר, איפה הכנסייה רחמן לצלן? צרקה, איפה הצרקה? זה קצת דומה להם, ואני מצטער על כך. אני חושב ש... אני לא יודע למה אנחנו הולכים בשחור. אני הייתי מבטל את זה, הייתי לוקח כחול או אפור. כן.
היה סיפור כזה, אני אספר לכם מה שהיה עם החזון איש. החבר קדישה של ירושלים, כשהתחילו האמבולנסים של חבר קדישה שלנו, קודם היו לוקחים בידיים את המתים. היום העיר גדלה, ואי אפשר בידיים לקחת את הדר הזיתים. אז יש אמבולנס של חבר קדישה. אז שחור זה של גויים. והרבנות לא רצה שחור, עשה כחול. אמבולנס של חבר קדישה בירושלים זה כחול. בא עיד החרדיס לשאול את החזון איש מה לעשות. שחור זה גוי, כחול זה רבנות, מה הם עשו? אמרו להם, מה הבעיה? תעשו אפור וככה. לא, גריי. וזה פתר להם את הבעיה, אז הם עושים גריי. עיד החרדיס עושים גריי. לא להיות דומה לרבנות ולא להיות דומה לגויים. לא, איזה צבע? זה אפור. לא. שחור זה גוי. שחור זה גויים. לוויות. אף על פי שהגמרא, בזמן הגמרא, שחור היה סמל לאבלות של ישראל גם. כן, ברגע שזה סמל של היהודים, אפשר היה להשתמש בזה. אבל, כיוון שהגויים משתמשים בזה, אנחנו משנים את זה. כמו שקרה עם המצבה. יעקב אבינו עשה מצבה, אבל אחר כך כתוב, לא תקים לך מצבה. אמרו חז"ל, אף על פי שהייתה חביבה בזמן האבות, אבל כיוון שמצבה, במקום מזבח אבן אחת, הגויים עושים מצבה מאבן אחת, אנחנו צריכים לבנות מכמה אבנים. לא מצבה. משנה מה שכתוב בתורה. אז למה אנחנו משנים? בגלל שהגויים התחילו לעשות מצבות, אנחנו משנים את זה. משנים את המצבה. אז, זאת אומרת, מכאן, כשאם הגויים עושים את זה, כדאי לנו לשנות. אז לכן שינו את האוטובוסים, את של החבר'ה קדישא. הרבנות כחול, והעדה החרדית, לפי הצעתו של החזון איש, עשו אפור. אז בואו נראה, נמשיך הלאה. שנאמר ולא תלכו בחוקות הגויים, ונאמר בחוקותיהם לא תלכו. אף על פי שבחוקותיהם זה הכוונה, מה שקשור לעבודה זרה. בכל זאת אנחנו אומרים, כל דבר שלא צנוע זה גם כן גויים. מי שלובש בגד לא צנוע עושה שתי עבירות. הוא עושה עבירה אחת של חוסר צניעות, עבירה שנייה שהוא עושה כמו גוי. יש שאלה גדולה, וזה אני... כששרים התקווה, אז קמים, או ביום הזיכרון קמים, עומדים. מה זה נקרא? כן, אז פה אנחנו קצת יכולים להקל, לפי הגר"א זה בעיה גדולה. כי הגר"א אומר, כל מה שלומדים מהגויים אסור לעשות. הרמ"א אומר, לא, מותר לנו ללמוד מהגויים דבר שלא קשור לעבודה זרה ולא קשור לפריצות. כמו, ראיתם את הנהגי אגד, יש להם חולצה מיוחדת. כחול. זה מותר, למה? אפילו שהגויים עשו אולי את הדבר. כי זה פרקטי, זה לא עניין אידיאולוגי, זה פרקטי. זאת אומרת, כל דבר פרקטי ולא אידיאולוגי מותר ללמוד מהגויים. כי אם תגיד ככה, אסור להדליק חשמל, למה הגויים מתחילים חשמל? זה פרקטי ולא אידיאולוגי, זה היסוד. היסוד של הרמ"א, פרקטי ולא אידיאולוגי מותר. אבל לכן הוא אומר ככה, הגויים מספיק כבוד בצורה כזאת שעושים סירנה ועומדים. אז גם זה פרקטי, זה לא אידיאולוגי. אבל לפי הגר"א לא ראוי. לכן אנחנו ביום הזיכרון או ביום השואה יודעים את השעה, נשתדלים לא להיות ברחוב אז. זה שלא צריך לעמוד. מצד אחד לא רוצים להרגיז את החילונים, שאם אנחנו לא עומדים. אז או שעומדים בתחנה כאילו אני מחכה לאוטובוס, או שעומדים ליד חלון ראווה, כאילו אני מסתכל על הדברים שם. על כל פנים, בדיוק בשעה הזו צריך להיות, לא להימצא ברחוב. או על כל פעמים לא ללכת. צריך להימצא במקום כזה שאתה יכול כאילו לעמוד ולא ירגישו שאתה עומד בשביל הספירה. בוודאי, יש מישהו שיושב עומד ולא יקום. אני לא יכול לענות לך על זה, כי זה יותר איפה אתה נמצא. אם במקום שהתרכזו עליך, זו שאלה של חילול השם, אז פה תסמוך על הרמ"א. הרמ"א אומר שאם זה פרקטי ולא אידיאולוגי מותר. אז
אז בואו נראה עליו. ונאמר יש אמר לך פנקש אחרים. עכשיו, לא ילבוש מלבוש המיוחד להם. מה זה? אז הוא מביא כאן מלבוש המיוחד להם. בסידור היה בעצם מלבושי פריצות ונוכרים עם פתח פתוח להתבוללות לכל הצרות אחמור לנצלם. אז אם אתה נובש, לכן החסידים מקפידים להיות שונים מן הרוך. עם הכובעים המיוחדים של היום, למה התורה ככה? הגאון מרש"ג, בשו"ת טוב טעם ודעת, כתב שהלובש מלבוש עקום בגלל שרוצה להיות דומה לגוי. זאת אומרת, לכן החזון איש רצה שאני אלבש מן הרוך, שאני אהיה שונה מהם. בשו"ת דברי חיים כתב, אפילו מלבוש אחד עובר על גוי, יותר מתקדם. פשוט אם מוישה כתב לעשור אפילו אם מישהו מתחתן, הוא לובש מלבושים מודרניים כדי לקבל אישה, אסור. לובר, אסור לבוא עליו בחוקי הדר, וכל מה זה אפילו מישהו כלובי. אבל הרע, פשוט אם הוא לא מבין, הגאון הקדוש מג'יקו אומר שיותר טוב שיתחתן. מנחס חינוך כתב בגד, שטריימל. איך מותר לבוא שטריימל? למה זה היה בלבוש של הפריצים בפולניה, באוקראינה? גם אולי ברוסיה, אלעזר, נכון? שטריימל היה פעם בלבוש גם ברוסיה, לא רק בפולניה, באוקראינה. בהיסטוריה אתה לא יודע מה היה. זאת אומרת, אם הגויים כבר לא לובשים את הבגד, אז זה מותר לנו. לכן מותר לבוש את השטריימל, כי זה רק היה פעם של הגויים. מותר לישראל לובשם, זה עיקר שישראל יהיה ניכר במלבושיו, אין ברמו. אם הבגד הוא לתועלת פרקטי, כמו שרופא לובש בגד של לבן, כמו בגלל פרקטי, או ירוק, בגלל מותר ללובשו. עכשיו ככה, הלאה, נמשיך. לא ילבוש מלבוש המיוחד להם לשם גאות, לא מלבוש שרים. ולדוגמה, אדם וינן בגמרא, אסור לישראל לדמות להם אפילו ברצועות המנהל, שאם דרכם לקשור קו בדרך ישראל בעניין אחר, או שימינה גם להיות להם רצועות הדמות של ישראל שחורות. משום שצבע שחור מורה על הנבוא ושפלות וצביעות, אסור לישראל לשנות. ומזה ימות כל אדם לפי מקום ומשותו. מלבוש עשוי ליוהרה, פריצות, גאווה, ברגש של דוד, גאווה או פריצות, לא יעשה ישראל כן, אלא מלבושיו יהיו עשויים בעניין המורה על הכנעה וצניעות. אך אמרו לנו בספרי שלא תאמר, אוי לא יוצאי בארגמן, ארגמן זה פופו, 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 פופו. הרומים לבשו טוניקות. פורפור, זה היה מלבוש רומי בעיקר. אף הנצל בארגמן. אוי להם יוצאים בקילוסין, עם נשק. אצל טורקים היה כבוד ללכת עם החרב. אדם שמכבד את עצמו היה הולך עם חרב. גם זה לא? גם לא לעשות את זה. למה שדברים אלה הם דברי שחס וגביים, ולא בלך חלק יעקב, אלא דרכם להיות צנועים וענבים. ולא לפנות אל רעבים, לא הדברים בשטויות. לכן כל דבר שנגעו למנהג מלחוב, וכאלה מיכה שיש בו שם צרודות כוכבים, לא יעשה ישראל כן. וכן לא יגלח, ולא יגדל צרות ראשי כמיים. אם מתגלחים, זה אחת השאלות, מה שאמרנו, שיש כאלה שסוברים שלגלח את הזקן זה נקרא דומה לגוי. הגוי עושים את זה בשביל לראות יותר יפה, אז זה חוסר צניעות, זה סותר את הנושא של הצניעות. לא יגלח ולא יגלח שרות ראשו כמוהם, אלא יהיה מוגדל מהם במלבושיו, בדיבורו ושם מעשיו, כמו שמוגדל מהם במדעו ודעותיו, וכן הוא אומר, ואבדיל אתכם מן העמים. אפשר לסדר את הזקן כדי שזה יהיה יפה דווקא, שזה לא יהיה ככה. כן, זה כן. זה לא רק הגוי עושה, זה גם יהודי עושה שלא יראה פרוע. לא ילבש בגדים יקרים, כי דבר זה מביא את האדם לידי גאווה, ולא בגדים פחותים מאוד, אבל לחיים שלא יתבזל בעיני הבריאות. אדם צריך לכבד את עצמו.
א', הקשיבי, לא הייתי עושה מיני הבריאות. ב', על זה אני לא יודע למה לא אומר את זה. הילל אמר שהוא אוחץ את הפנים בכל בגלל שצלם אלוקים, כבוד שמיים. לפי זה גם יש לי מה לגבוש בגדים יפים. לא מודרים, אבל נורמליים, נקיים ומסודרים. ובכלל הקפידו מאוד על כבוד האדם. סבות כבוד יותר, הקפידו מאוד שבני תורה יהיו לבושים מסודר ומצחצח. אלא יהיו לבגדים המוצאים ונקיים, לעולם מקור אדם אפילו קורות ביתו, ויקח מנהלים ורגליו, נעליים מקור. בוא נראה, מלבושה ויוסים, אומר הרמב״ם, אני אקרא לכם פה מה שהוא מביא את התוספת כאן. כותב הרמב״ם בהלכות דעות, פרק ה' הלכה ט', מלבוש תלמיד חכם יהיה מלבוש נאה ונקי, בגדים בינוניים נאים. הרמב״ם חגיז כותב, מלבוש קצר מלבוש מיוחד בקבוצים ובעלי גוד. מלבוש ארוך לבעלי גודות. למשל, מכנסיים קצרות, מכנסיים קצרות זה אנשים פשוטים משתמשים בזה. מכנסיים ארוכות או חליפה, סמוקינג, צילינדר, כל אלה זה גם כן, אתה רואה שהדיפלומטים פעם, היום כבר העולם איבד את הכבוד. אבל פעם, כל דיפלומט היה לבוש בגדים מיוחדים, צילינדר וסמוקינג. מעיל כזה מיוחד. זה מה שרוצה להגיד. המעריל אומר, בגדים קצרים זה דרך אנשים ריקים ופוחזים. ארוכים זה דרך החשובים. בראשם מסוקר גם רואים שהמלכות בית שאול הלכו בגדים ארוכים שלא יראה הגוף שלהם שם. בגמרא, תלית שתלמיד חכם כל שאין חלוקו נראית מתחתיו. בגמרא הפסוקים גם כן, סודרי דמר כצודר ונא, בגש חניה בגש של תלמיד חכם. המגמר הוסיף, כל זה נאמר בארצות המזרח, אצל הערבים. אבל שם מקומות לבש מלבושים מכובדים באותו מקום. ממנו משמע, בקיבוץ, אם לובשים מכנסיים קצרות, כנראה הוא אומר שזה לא אסור יהיה. או בקיבוץ הולכים בלי גרביים, סנדלים בלי גרביים. רוצה לומר, כל מקום נדבש מלבושים מכובדים באותו מקום. פעם היה בקיבוצים, בגלל שיצאו גם לעבודה, הם לבשו בגדים פשוטים. זה היה נורמלי אצלנו, לבש חולצה קצרה ומכנסיים קצרות וסנדל בלי גרביים. אז השאלה זה מותר. אני זוכר כשהיה לפני 60 שנה שלמדתי בישיבה, היו בחורים מכנסיים קצרות, ואז עוד לא היינו כל כך חרדים. אז מכנסיים קצרות לבשנו, היו כאלה, לא, אני לא לבשתי מכנסיים קצרות, מי אבא, אני יודע מאיזה גיל, מי אבא מצחוק, לא לבשתי מכנסיים קצרות. אבל בתור ילד, היה מקובל, היום לא תראה ילד חרדי עם מכנסיים קצרות. אבל אני עוד לבשתי מכנסיים קצרים, ואני חושב שעד לא מצווה, עוד קרוב לא מצווה, כבר הייתי. אני לא זוכר עד מתי לבשתי מכנסיים קצרות, אבל אני זוכר ודאי שבגיל צעיר היה מכנסיים קצרים, קצרות. ככה זה היה מקובל, במיוחד לילדים, לילדים וההורים לא בשביל ילדים. לפי זה, לא חייבים כל כך להקפיד אצל הילד עד איזה גיל שיהיה מקובל. היום אבל יצטרכו יותר להקפיד, כי כבר נפסיק עם מכנסיים קצרים, מכנסיים קצרות. עכשיו, דלת, סעיף דלת. לפי שמצינו שהימין היא חשובה בתורה, עניין עבודה הוא עניין בועל יד, בועל רגל של קורבנות המילואים ושל מצורע, עניין מצוות חליצה. לכן, כיוון שאנחנו רואים שהתורה יחדה לימין, אצל הגויים האלה, לא יודע, אצלם, בצבא, אני לא יודע למה, שמאל, ימין, שמאל, לך, מתחילים לשמאל, לא ימין, שמאל, ימין, שמאל, לא יודע למה.
אם זה בגלל פרקטי, או בגלל שזה... אם אנחנו מחבלים את השמאל יותר, אני לא יודע. הם מתחילים מהשמאל. הבגדים שלנו, אנחנו, על פי הקבלה, משתדלים, הפוך מה שלה, אנשים אצלהם שמים את הימין על השמאל, אצלנו החוצות של המודרניות, תסתכל את החוצה שלך, תראה, זה שמאל על ימין. כל החוצות שלנו. אתה רואה איזה שמאל על ימין? על פי הקבלה זה לא בסדר. כל חוצות ככה. נכון, אתה לא יכול לקנות חוצה מוכנה אלא אם כן, אתה מזמין. זה ימין על שמאל זה חוצה של אישה. בעולם המודרני, בעולם הבאי, יותר נכון, בעולם העולם של היום, אישה זה ימין על שמאל, אצלנו שמאל על ימין, זה חבל. אבל בכל זאת מותר לנו לעשות חוצה, זאת אומרת, החסידים מזמינים חוצות. כן, של ימין על שמאל, השאלה, זה לא נקרא מלבוש של אישה, כי זה לא בולט שזה מלבוש של אישה. כי זה בגלל, בכל זאת רואים שזה חוצה של גבר. אני לא מסכים. אבל מה שמחליף חצה זה לא... לא בולט העניין הזה. לפחות המילים פרקים, זה כבר יודעים, כיוון שזה של רבנים. אז אתה רואה את הפרק. סבור, אני אעזור. זה הספורט, הפרקים תמידים. כי זה דתי, זה עושים את זה בשביל דתיים. לא עושים את זה כללי, זה הגוי לא לובש פרק וגם פולני לא לובש פרק. אפילו אדם רגיל לא לובש פרק, רק רבנים. אז אני לא יודע, חליפות בגיר שלכם גם כי זה שמאל עצמי. אולי כשעושים את זה באזור הדתי, אז אולי עושים את זה ימין השמאל, אני לא יודע. אתה זוכר איך אתה לובש את המעיל שלך? שמאל הימין, ימין השמאל. אתם לא זוכרים. אז פה אנחנו מדברים על להחשיב את הימין. ללבוש שרוול, אתה מכניס את יד ימין קודם. מכנסיים אתה מכניס את הרגל הימנית קודם. נעליים אתה מלבש נעל ימנית קודם. גרביים קודם, של ימין, הכל ימין קודם. אנחנו מחשיבים את הימין. בנטילת ידיים אנחנו לוקחים כלי בימין, נותנים את זה לשמאל. והשמאל נותן את הידיים. יש כאן עניין מיוחד להכניע את השמאל לימין, כמו שאנחנו שמים את החוצות, אם אפשר, שתהיינה ימין השמאל ולא שמאל הימין. מי שמזמין חוצות, אז הוא צריך להקפיד על זה, שהימין יהיה על השמאל. אז לכן בוא נראה מה שכתבנו, מה שכתוב פה. לעולם יקדים שימין השמאל, וחליצת המנהלים הפוך, להוריד את הדלנים, להוריד קודם את השמאל, שזה כבודה של ימין, ככה אני קובע את הימין. ואחר עניין קשירה, השמאל חשובה יותר. קשירה, יש בנעליים, ואין לנו כמעט קשירה אחרת. יש קשירה כאן, לפעמים חוצות, אתם מכירים את החוצות האלה? פעם רובשקה, של ברוסית, הרוסים היה להם כאן, במקום כפתורים פה, היה שרוך והיה קשרים פה. אלעזר, אתה זוכר את הרובשקה ברוסיה ככה? שפה היו... עם חוט. אצל נשים אולי יש עוד היום דבר כזה. יש עוד דבר שזה כזה קטן, נכנסים את זה פה? זה כבר לא קשירה, זה כזה אתה יכול לעשות שמאל קודם גם. לגזור ציפורניים, גם אני לא יודע אם חייב לי כבר להקפיד כאן על ימין קודם, אולי גם זה. לכן שצריך לקשור, לקשור יש עצמו תחילה, כגון מה? מנהלים שיש בו קשירה, מה עושה? קודם כל נועדת של ימין ולא קושר אותו, נועדת של עצמו וקושרו ואחר כך קושר של ימין ואוכל בשאר בגדים. הוא אומר זה לא רק בנעליים, לכל בגד שיש קשירה, אתה קושר קודם את השמאל, בגלל התפילין.
בגלל שפיני אתה קשה את הספורט קודם. כי זה היה מליבו שני בגדים ביחד, משום זה קשה לשקרה. רק רב ניסים, היה רב ראשי ניסים. השם הפרטי שלו עכשיו, הרב ניסים פה, יצחק ניסים פה. הרב יצחק ניסים, הוא כתב ספר על אחר. שם הוא פוסק שגם להוריד, לא להוריד שני בגדים ביחד. למשל, כשאתה מתפשט, אתה מוריד את המכנס יחד עם התחתון שלו, אומר, לפי דבריו, תפריד את זה, לא לעשות את זה ביחד. אבל בכל מקום כתוב רק על הלבוש, לא כתוב על לבשות. לכן אני לא מקפיד בזה, בגלל שאני לא מצאתי באף מקום אסמכת לדבריו שצריך להקפיד גם כשזה מתפשט. שקרו שפי גבוהים. בקיץ, בחורף, יש חלקים שתי גבוהים בגלל שקר. אז אתה צריך לבוש גרב אחד ואחר כך את הגרב השנייה. אבל נוריד, אתה יכול להוריד ביחד את שתי. ככה אני נהגתי, שאם יש לי שתי גבוהים אני מוריד אותם ביחד. לא, אבל בלבוש אני מקפיד, אני מפריד את זה. ואחר כך אחד אחרי השני. עכשיו, ייזהר מלבוש שני בגדים ביחד, למה משום זה קשה לשקרה? כל הסיבה קשה לשקרה. ואז אסור לעשות פעולות, זה מחלוקת. הספר חסידים אומר שפעולות סגוליות מותר, אפילו שזה שוכח את התורה. ונתניה יצא חוצץ נגד זה, אבל מה פתאום? הרי אסור לשכח תורה, אז אסור לך לעשות דברים ששכחה, למשל לאכול זיתים. מי שאוכל זיתים קבוע, הגמרא אומרת שזה משכח. זה סגולה לשכוח תורה. אם מותר לאכול זיתים, הרבה. זה גורם שכחה. אז ונתניה רוצה לומר עוד הרבה פוסקים, רוצים לומר שאסור לאכול זיתים הרבה. למה? כיוון שזה משכח. אסור לך לגרום שלך, אומר אסור חסידים לא, זה שכחה סגולית. מה שהתורה עשרה זה שכחה שאתה לא לומד, שכחה טבעית. אבל שכחה סגולית, על זה זה לא נאמר, זה מחלוקת לי, בשכחה סגולית. אם אתה, פה משמע שאסור, כתוב שאסור לגרוש את הגבולים ביחד, כי זה גרוש של השכחה, אז מה יש? עכשיו כבר פשוט נמלין כותב שבנעליים אין קפיד. אתם יודעים בחורף יש על הנעליים שמים את הקלות שלי. שכחתי את הפלסטיק הזה, נעליים מגומי על הנעליים. ראיתי. אתה חושב שראית. פלסטיק על הנעליים? מה? שמים פלסטיק על הנעליים? יש נעל מפלסטיק שחור שאתה שם אותו על הנעל. מבות. יש לך נעליים גבוהות, כן? כן. זה בוץ, איך אתה קורא לזה באנגלית בוץ? בוץ, נכון. יש קטנים על הנעל. כשהגיע שם להיכנס בתוך הנעל הזה. אה, כן. זה כמו נעל. שם את זה על הנעל, כדי לשמור על זה מהגשת. קשה גם מי שלא ראית, אתה בטח ראית. אז אתה מוריד את זה ביחד, אז הוא אומר שזה מותר. זה לא נקרא מלבוש. זה רק הגנה על הרגל, זה לא נקרא מלבוש, לפי דבריו. עכשיו ככה, אם אדם עשה דבר שגורם לשכחה, אומר לו, בקבעי גריצה, שיגיד אבא רבה עד חתימת הברכה. בלי הברכה, כל אבא רבה. מי אמר לך בסוף? זה יעזור לו, שלא ישכח. לא יגיד ברכה? אם אדם עשה דבר שגורם שכחה, זה סגולה לשכוח. עכשיו איך הסגולה שלא ישכח? אם עשה דבר שגורם לשכחה, להגיד אהבה רבה, בלי התפילה, אחרי התפילה, להגיד בלי הברכה האחרונה, בלי ברוך אתה השם, בוחר בבוא ישראל באהבה, בלי זה, אלא להגיד, עד ברוך אתה השם, את כל, מי עבר פה, אתה מכיר זה אולי עבדת עולם יותר, מי עבדת עולם עד לפני ברוך אתה השם. זה סגולה שאדם לא ישכח את התורה שלו.
פשוטה. פה אסור ללכת דלת אמות בלי כובע. הנחה בה. זה לא פשוט. בגמרא רואים לא ככה. בגמרא רואים שזה רק הידור. ולא, פה כתוב, אסור ללכת דלת אמות. זה כנראה בימינו. בימינו, כיוון שכבר זה נהיה מרגוש יהודי, כיפה זה מסמל. מי שמראה את הכיפה, בדרך כלל זה מסמל שגמר את הידור שלו. נכון. אפילו שזה לא נכון, כי יש יהודים צדיקים שהולכים עם כיפה. היום כבר לא יודע, כי זה הפך להיות דגל. כמו הדגל שלנו. פרס, פרס בגרמניה. בגרמניה, ברחוב הלכו עם כובע, בבית הם מורידים את זה, שמים את זה לכולם. מי כיפה בכובע? יהודים? מה? יהודים? אצל הספרדים זה די מקובל. בבית הם החזיקו את זה כמו ישירת שמיים בגלל התקרה. הם היו, המנהג היה בגרמניה ככה, אצל הרבה יהודים טובים וישירים גדולים. בלי כיפה. בבית הם בלי כיפה. אז יאללה, את הנושא של כיפה, אולי נשאיר את זה מחר, אתה כבר צריך לרדת. אתם מדייקים בשיעורים שלכם, ב-12? מה? 12 אתם מדייקים? אז כבר 3 דקות, 12, 2 דקות, 12 עכשיו. אז נשאיר את זה. באוניברסיטה סורבון, האסור היה לבוא עם כיפה. כובע. באוניברסיטה סורבון, הרבי מחב"ד למד שם, היה צריך להתחכם עם הנושא של כיפה. אנחנו עוזרים, בלי נדר, צריך קצת לדבר על הכיפה יותר.